ברשות הרב זגה, הרבנים, אז היה צריך לפתוח פה נשיא הישיבה, אבל הוא לא נמצא פה, הוא נמצא בחוץ לארץ. אז אמרתי לו, מה? אז אמרנו שהנחת הכי גדולה למייסד הישיבה זה המשכה בדרכו. אז באמת כשהסבא רבא רצה לפתוח את הישיבה, רב יחמיאל אליהו, שאנחנו ככה עסוקים בו בערב הזה, אז הוא היה פרשת ויצב, הוא הלך לבתי כנסת ואמר להם את הפסוק שאמרה רחל ליעקב, אבא לי בנים ואם אין מתה אנוכי, תביאו לי את הבנים לישיבה כי אם לא אנוכי השם אלוקיך עלול למות. עברו ככה, אני חושב קרוב ל-100 שנה מאז פתיחת הישיבה, וברוך השם זוכים להמשיך בדרך, והיה... תכננו ככה צוות שלם שילך ויגייס, אבל אז באה המלחמה, אז השתנו התוכניות. אז הרב חזר לעניין הזה ונסע לפני כמה שבועות לפריז, עכשיו הוא נוסע למרסיי, ממש הוא עכשיו בדרך לשם. אז ממש בעזרת השם נאחל לו שזכות מייסד הישיבה תעמוד לו. אני ראיתי ככה בדברים שאחרי זה, הסיפור הזה זה על גיוס ללימודים בשוויץ, אבל אחרי זה הוא הלך גם שוויץ, גם גרמניה, גם צרפת. אז בעזרת השם זכות בסירות מנפש של הסבא רבא תעמוד לאבא להמשיך את העניין הזה. אני מתכבד בעזרת השם להזמין לדברי תורה את הרב איינגורט, שהוא גם נכד של מייסד הישיבה, הוא ואבא בני דודים, שברוך השם אנחנו זוכים שכל שבוע מגיע למסור שיעור בישיבה. אז ככה זה גם הזדמנות להגיד תודה רבה לרב איינגורט שכל שבוע מגיע במסירות להעביר לנו תורה, זה בימי שלישי בשעה 5:30. בכבוד הרב. חזן מלוזן, הידוע והמפורסם, היה שואל, איך משה רבינו דיבר בפני 3 מיליון בני אדם, הרי לא היה לו מיקרופון. אז אמנם מיקרופון לא היה לו, אבל מיקרו קודש היה לו. משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. אני מודה לכם שהזמנתם אותי, אני שמח שהרב שלום דוד היה לו את הכוחות לנסוע לגייס תלמידים לישיבה. אנחנו באמת בני דודים, אני, הוא בכל אופן בשבילי הבן דוד היחיד שיש לי, כן? אני רוצה להתייחס לדמותו של הסבא המשותף, של הרב יחמיאל אליהו, בשלושה מישורים. איש תורת ישראל, איש עם ישראל ואיש ארץ ישראל. קודם כל, איש תורת ישראל. תודה רבה. נמשיך למה שאמר רב יחזקאל, כשיהיו לישיבה במונטרו, כשהסבא ייסד את הישיבה במונטרו, איך התחילה הישיבה? היו 4 תלמידים שהוא הצליח להביא בקושי משוויצריה, ועוד 5 תלמידים שהוא הביא מטלש, בליטה, שראש ישיבה טלש שלח לו כדי לחזק את הישיבה. אז בסך הכל זה 5 ו-4, אז זה יוצא 9, וראש הישיבה ישלים את המניין, וככה היה מניין בישיבה בהתחלתה. ברוך השם, עכשיו אין צורך לא בנשיא הישיבה ולא בראש הישיבה בשביל להשלים את המניין, אבל אנחנו צריכים אותם מאוד מאוד. והסבא, רב יחמיאל אליהו, היה הולך ומחטט רגליו ממקום למקום, לא בשביל לאסוף כסף. זאת לא הייתה הבעיה שלו, תמיד זה בעיה. כסף מנהלן, תחילת מסכת קידושין. אבל
הוא חיטט את רגליו ממקום למקום בשביל לאסוף תלמידים. הוא היה עולה במדרגות, לפעמים חמש קומות, לפעמים יותר מחמש קומות, בשביל לשנורר אצל ההורים תלמידים. ופעם אחת, זה היה בשבת פרשת ויצא, הוא דרש בפני הקהילה הגדולה בלוזן, אני מתייחס פה לפסוק שאמרת, והוא דרש על הפסוק, הבו לי בנים ועם עין מתה אנוכי. ואמר להם ליהודי שוויץ, תתנו לי בנים לישיבה, ואחרת האנוכי השם אלוקיך ימות בשוויצריה. וכך, כמו שאמרתי, חיטט את רגליו ממקום למקום, מזמן לזמן. הוא היה אומר, על דברי הגמרא שכולם לומדים אותה בחג השבועות, במסכת שבת, כפה עליהם הר כגיגית. ומה אמר להם? אם מקבלים את התורה, מוטב. ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. אז הוא שאל, מה זה שם תהיה קבורתכם? פה תהיה קבורתכם. לא, בכל מקום שתהיו, בלי תורה אין קיום לעם ישראל. שם תקבור אתכם. שמע ישראל, היה אומר, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. ואהבת, לא כתוב אהוב, אלא אם אתה תשמע לכל השם, אם תשמע לכל המצוות, אהבה תבוא מעצמה. לא כופים על אהבה. אהבה זה לא דבר שניתן לכפייה, אלא מתוך זה שאתה תשמע, שיהיה לך אוזן קשבת לשמוע בכל השם, ממילא באופן כמעט אוטומטי תגיע ואהבת את השם אלוקיך. הוא היה אומר, אני אומר כמה היבטים מההסתכלות שלו על תורת ישראל, הוא היה אומר על הסיפור הידוע שמובא בגמרא בברכות, על רבי עקיבא, שהיו שוחקים את בשרו במסרקות של ברזל. ורבי עקיבא היה צועק שמע ישראל, אז אמרו לו תלמידיו, עד כאן? אמר להם, כל ימיי הייתי מצטער על הפסוק הזה. ואהבת השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מתי יבוא לידי ואקיימנו? היה אומר, אתם חושבים שזה בא בבת אחת? זה לא בא בבת אחת. זה בגלל שכל ימיי הצטערתי על הפסוק הזה. אני עבדתי על זה כל ימיי. אז ממילא כשמגיע הזמן הקריטי, אז הייתי מוכן לזה. כל ימיי הצטערתי על המקום הזה. ומתוך כך, היה מסביר את הפסוק, בעקדת יצחק, וירא את המקום מרחוק. אם אברהם אבינו היה מסוגל לעשות מה שהוא עשה, זה בגלל שוירא את המקום מרחוק, שכבר מרחוק מקדמת דנא, הוא ראה את המקום, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, התקרב לקדוש ברוך הוא. וזה מה שנתן לו את הכוח בזמן קריטי ללכת לקיים את שיא המסירות נפש. ועוד ועוד, מה שהסבא היה מוכן ומזומן להילחם בשביל תורת ישראל. עם ישראל. אני רוצה לספר לכם סיפור שכבר סיפרתי פה ושם, וסיפור שעד היום כמעט הייתי אומר דוקר בליבי.
הייתי בשעתו כשלמדתי במרכז הרב, הייתי מדי פעם נוסע לשבת לנתניה. שם היו לי בני דודים, והייתי מאוד אוהב לנסוע אליהם, משפחת בלייכפרט. והם היו מתפללים באיזה שטיבל בנתניה, קרוב לתחנה מרכזית. והייתי הולך איתם. אז היה נקרא שטיבל של שטיין, ככה קראו לשטיבל הזה. והגעתי שם בשבת, ואז יהודי ניגש אליי ושואל אותי, מאיפה אתה? היום, כשרואים אדם זר בבית כנסת, אף אחד לא ניגש אליו. אז היה עוד תקופה שהיה חינוך, שראו יהודי זר, היו ניגשים אליו, מאיפה אתה? אולי אין לך איפה להיות, אולי אני יכול להזמין אותך לארוחה. אז בקיצור, יהודי שואל אותי, מאיפה אתה? יהודי שכבר בגיל מסוים, אז אני אמרתי לו, אני משוויצריה. משוויצריה? מאיפה משוויצריה? אמרתי לו, ממונטרו. ממונטרו, הוא אומר לי, תגיד לי, הכרת שמה את הרב בוצ'קו? אז הוא אומר לו, הרב בוצ'קו זה הסבא שלי. דיבר על הרב ירחמיאל. וראיתי שכל הצבעים על הפנים שלו. והוא אומר לי, אני אספר לך סיפור שהיה לי עם הסבא שלך, ששינה בתכלית את כל החיים שלי. הוא מספר לי שהוא היה בישיבה במונטרו בזמן המלחמה. בטבע שלו, ככה הוא אומר לי, וזה הלשון, הייתי חוצפניאק. חוצפניאק זה בחור, אס פנים אפשר לקרוא לזה ככה. אינס מספר לי שהבחורים נהגו מדי שבת בשבת לרדת, הישיבה הייתה על גבעה, והסבא היה גר למטה, אז הבחורים היו רגילים לרדת מהגבעה למטה, להיות אצלו בסעודה שלישית. וכשהיו אצלו בסעודה שלישית, היו כמובן מגישים להם מה שהגישו, ואז הסבא היה מדבר, לפעמים היה מדבר שעות על גבי שעות. ואף אחד לא השתמם, כי זה לא בגלל שנרדמו, אלא פשוט זה היה מרתק לשמוע אותו. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכהנים אלוהו. בדיוק שמעתי סיפור, לפני כמה ימים שהיה יהודי שבא אל הרב להיפרד ממנו, ואמר לו שהוא נוסע לאמריקה, הוא בא להיפרד ממנו. אז שואל אותו הרב, מי אתה? מה, הרב לא מכיר אותי? אני כל שבוע מגיע לשיעור שלו, פעמיים בשבוע. הרב משתומם. הוא אומר, תסגור רגע את הפעפיים שלך. עכשיו אני מכיר אותך. אבל שמה אצל הסבא אי אפשר היה להירדם. זה היה ככה שמעתי, אני לא יכול להעיד על זה בעצמי, בגלל שהייתי בן 10 כשהסבא הלך לעולמו, אבל ככה סיפחו לי, זה היה כל כך מרתק שממש ישבו, החזן מלוזן היה אומר כשהוא דיבר על הגמלים של רבקה, שאליעזר שאלה לחפש רבקה, ממש הרגישו את הריח של הגמלים, ככה הוא היה מחיה את כולם. אז בקיצור, אני חוזר אל אותו יהודי, אז הוא שואל אותי, והוא שואל את ירדו לסעודה השלישית, ואז הסבא דיבר, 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 וכל הדיבור שלו היה לתפילה. ובאותו זמן, זה הזמן שהתחילו להגיע ידיעות יותר מוחשיות, מה שקורה במחנות הריכוז. לפני כן לא ידעו כל כך, בשנת, בערך שנתיים, שלוש שנים אחרי תחילת המלחמה, אז כבר התחילו היהודיות להתבסס, ואני שומע סבא מדבר, מדבר על התפילה, ולא אומר מילה וחצי מילה על מה שקורה. ואני רתחתי בעצמי. ובזהו שלב הפסקתי אותו באמצע הדרשה ואמרתי לו, רבי,
כתוב בתפילה שומר עמו ישראל לעד. הוא פסוק מעין זה, הוא אמר. איפה שומר עמו ישראל? כששומעים על מאות אלפי ילדים שמוגללים כצון לטבח. הסבא מתבונן בי, שותק, וכשהוא שתק, אז היו כולם מנומסים, אז כולם שתקו, והיה דממה מוחלטת במשך כמה דקות. ואז הסבא אומר לי, גם אני שואל אותה שאלה בדיוק, רק אני שואל אותה בזמן התפילה. ואומר לי אותו יהודי, אילו המילים ששינו תכליתית את החיים שלי. אתה יכול לשאול כל דבר, אבל תשאל את זה בפני הקדוש ברוך הוא. ומאז באתי אל פרעה. הוא רע לעם הזה. אבל משה רבינו לא אומר את זה לאנשים אחרים, הוא אומר את זה ישירות אל הקדוש ברוך הוא. וזאת הייתה הדאגה של הסבא לכלל ישראל. הוא הרגיש בכל מאודו את הכאב של עם ישראל. הוא חי איתו, אבל חי איתו יחד שמחי את זה עם בורא עולם. ומכאן אני מגיע לפן השלישי של תורת הסבא. תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל. הסבא בשנת 51, זאת אומרת 3 שנים אחרי הקמת המדינה, הגיע לארץ ישראל. אז הייתה סיבה מיוחדת למה הוא הגיע לארץ ישראל, כי אז הביאו את הגופה של אבא שלי לחי צדיק לברכה, שנהרג בתאונה מחרידה מיד אחרי המלחמה, והביאו אותו לארץ. אז הסבא נסע, כבר היה בארץ ישראל, הוא נסע את כמה דרשות. יש עוד אנשים זקנים שזוכים את הדרשות שהוא נשא בשערי חסד ובזיכרון מוישה. על כל פנים, מתוך שהיה בארץ ישראל, הלך ועשה כמה פגישות חשובות, ביניהם עם החזון איש ועוד גדולי ישראל, אבל גם פגישה עם בן גוריון. אמרתי שבימינו זה נס שיש שדה תעופה בן גוריון, ככה אנשים עוד יודעים מי זה בן גוריון. כן. על כל פנים, נפגש עם בן גוריון, ואז בן גוריון אומר לו, אתה יש לך השפעה על כל רבני חוץ לארץ. סוף סוף יש לנו מדינה יהודית. הגיע הזמן לבטל מוסד גלותי מובהק, שזה יונטוב שני של גלויות. דאגה של בן גוריון, כן? לבטל יונטוב שני של גלויות. אמר לו הסבא, תראה, אני מוכן לעשות איתך דיל, הסכם. אם אתה לוקח על עצמך שכל עם ישראל ישמור יום טוב ראשון, אני מקבל על עצמי לבטל יום טוב שני של גלויות. אני פה את החוכמה המיוחדת שלו, אבל זה לא היה סתם דיבור. זה היה כי הוא הבין שלבנות את ארץ ישראל, זה לבנות את ארץ ישראל, עם תורת ישראל ביחד, עם עם ישראל ביחד. לא בחינם, היו לסבא התכתבויות נפלאות עם הרב אלוף הראשון של מדינת ישראל. מישהו מכם יודע את השם שלו? רמטכ"ל הראשון של מדינת ישראל. טוב, אין שדה תעופה על שמו, אז... כן, רב אלוף דורי, כן, הוא הכיר אותו פעם מנסיעה שדורי נסע לשוויצריה, ושם הוא הכיר אותו, ושם שמר איתו על קשר, ויש חילופי מכתבים מופלאים ביותר בינו ובין רב אלוף דורי. וכל מה שרב גורן אחר כך הציע, זה כבר הסבא הציע לו בשעתו. לבנות צבא השם, שזה יהיה צבא שבו שומרים על כשרות, שומרים על שבת, וכולי וכולי, ודורי עונה לו שזה לא פשוט, וכולי וכולי, ומציע לו הצעות קונקרטיות, איך לבנות צבא השם בארץ ישראל.
אסיים עם משהו שקשור לפרשה. זה רעיון ששמעתי שם אחד מהתלמידים שלמד בישיבה במונטרה, שקלט את הדברים מהסבא. רב זכריה ברקוביץ', זיכרונו לברכה. הסימנים שקיבל משה רבינו, וכשברוך הוא נותן לו שלושה סימנים. סימן ראשון, סימן שני וסימן שלישי, כן? הסימן ראשון זה המטה. הוא אומר להשליך את המטה, וכשהשליך את המטה, המטה נהיה לנחש. מה הוא בא להגיד לו? איך צריך להנהיג את עם ישראל בארץ ישראל? אתה חייב להנהיג אותו במטה. אם אתה תיטוש את המטה, אז הוא יהפך לנחש כלפיך. עם ישראל זקוק למנהיג חזק שינהיג אותו, ולא מנהיג שהולך אחרי לפעמים רוח קלוקלת של העם. איך היה אומר שי עגנון? פני הדור כפני הכלב. הכלב הולך קדימה לפני האדון. אז נראה כאילו שהכלב מנהיג את האדון. איפה רואים שזה לא ככה, אלא להפך? שמגיעים לצומת דרכים, אז פתאום הכלב פונה אחורנית לשאול את האדון, לאן פונים, לשמאלה או ימינה. אז למה פני הדור כפני הכלב? כן, מנהיגי הדור הם כמו הכלב, שברגע שמגיעים לאיזו צומת דרכים, אז הם פונים. לא, אתה צריך להחזיק את העם במטה. להניג אותו, כי ארץ ישראל היא ארץ שזקוקה לאנשים, למנהיגים חזקים ביותר. באותה דרך הסביר את הסימן השני, את הסימן של היד, שהוא פונה ואומר לו, תכניס את היד לתוך הז'קט שלך. והכניס את היד והנה מצורעת כשלג. אם המנהיג לא הולך עם היד החזקה, שהוא קנה מהקדוש ברוך הוא, אז בסופו של דבר היא תהיה מצורעת כשלג, היא לא תוכל לעשות כלום. ואז מגיע הסימן השלישי, ואני קורא לכם פה, בזה נסיים, אני קורא לכם פה, מה שהסבא בעצמו כותב, רואים פה, בכמה מילים שאני אקרא לכם, רואים פה את הרוח המיוחדת שהייתה בו, שהיא פנימה בקרבו. אנו רואים שבכל מדינה ישנם בתי ספר, זו שפה של הסבא, אנו רואים שבכל מדינה ישנם בתי ספר לאנשי צבא, ללמוד תכסיסי מלחמה, ושם אין מסתפקים בלימוד העיוני, אלא מנסים גם לתרגל בתרגילי מלחמה אמיתית, לא לנוס מפני הרודף אחריהם, אלא לקום נגדו, לסובבו מכל צד ולנצחו. זה נקרא תמרון. המחנה מתחלק אז לאלפים ולמאות, וכל יחידה יש לה דגל מיוחד משלה, וכמה פעמים תלוי גורלו של כל הגדוד או החטיבה בדגלם. אם יצליח האויב לרבוש את הדגל, אז כל החטיבה כולה מנוצחת. ולכן החיל הנושא את הדגל חייב ללמוד תכסיסי מלחמה יותר מחיל רגיל. כי בידו המפתח של המלחמה כולה, אנחנו יכולים לחשוב שיושב עכשיו בעזה, ואם יחסה לו אך מעט מזה יהיה מרוח גבורה, אומץ לב ומסירות נפש, אז אל לו לקבל עליו אחריות גדולה כזו. והנה עם ישראל, הוא נושא דגל התורה, המפתח של קיום העולם בידו. אם יש מורח בלבבו חסי שלום, ואינו מוכן ומזומן לעמוד מאוד קדושים על נשבח השם, אז הוא מביא את כל העולם לידי סכנה. לכן ציווה השם את משה, שיהפוך את המים לדם, להראות להם שאחרי שתי ההכשרות הראשונות שמבחינת תיאוריה חייבים להתחיל לעמוד בניסיונות של ממש
ולהגיל את עצמם גם למלחמה מבפנים ומאחור ולא לסגת. והניסיון היותר מתאים לכך הוא אדם, בדמי חיי, והיה אדם לכם לאות, רק על ידי שפיכת דמם והכחבת גופם על מזבח השם, הם מחזקים מלכות שמיים וקיום האומה. אני זוכר לסיום שפעם אחרונה זכיתי לראות את הסבא, הייתי בן 10, זה היה במונטרו, ואז הגיעו בדיוק בני דודים, משפחת רפפורט, ההורים של רב שבתאי רפפורט, שליטה, הגיעו למונטרו והציעו לי להתלאות איתם לארץ ישראל, להיות שם חודשיים ככה, לספוג מאווירת ארץ ישראל. ואז, זה זיכרון שלא עוזב אותי עד היום הזה, הסבא ליווה אותי, לא רק לתחנת הרכבת, נסע איתי, אני כבר לא זוכר אם זה היה עד לוזן או עד ג'נבה. ואני זוכר את תנועת היד של הסבא שלא הפסיקה, כל זמן שעוד יכולתי לראות אותו מהרכבת. ותנועת היד הזאת כאילו אמרה לי, ככה נרגשתי לאורך כל הדורות, אתה צריך להשתדל, אתה תגיע לארץ ישראל, להשתדל לבנות ארץ שבו התורה והחיים אחד הם. אני חושב שזה הדבר הגדול שמשפחת בוצ'קו לדורותיה מנסה להכניס בישיבה הקדושה, ישיבת עץ חיים, שהפכה לישיבת היכל אליהו על שם הסבא. תודה רבה.